ברוכה הבאה. שמחה להיות פה. איזה חמודה, כיף לראות אותה. תודה רבה. תגידי, את לא חושבת שאת חצופה להסתובב עם שם כזה ארוך? מה, את זמרת או משרד רואי חשבון? אני... רק לכתוב את השם שלך. אנשים עברו למישהו אחר. במקום מרינה, תקריא לעצמך מר, במקום מקסימיליאן מקס, תחברי, תקריא לעצמך מר מקס. זה יכול להצליח בחול? אני אנסה. תני איזה שיר, תני איזה תימה. איתך גם סוף העולם לא מפחיד אותי. נקס. אוקיי. תביאי משהו כליל, מה, למה לסבך את הקהל? שני אנשים נפגשים, מחזיקים ידיים. נקס. אני יכול לתת לך טיפ, אני במאי המון המון שנים. אוקיי. את אוהבת לרקוד בהופעות שלך? כן. אז פה לא. אוקיי. את שרה שירים באנגלית בהופעות שלך? כן. אז פה לא. לא הבנתי, אתם לא רוצים? לא, את יכולה להישאר, אבל רוצים לשמוע אותך. טוב. I swear to you, my love. נקסט. אוקיי, יאללה, ביי. אבל מבקשים איך לא אנגלית, נכון? סבבה. מה, את חושבת שנפגעה? כן. אבל מה אני אעשה? הקהל לא אוהב באנגלית. מרינה! מרינה! מרינה, I'm sorry. נקסט. אין מופע כזה. חנוכה, החל מ-25 בנובמבר, היכל מנורה תל אביב וארנה ירושלים. לכרטיסים, קופת תל אביב.